ערב טוב. יותר קרוב. תודה. כפי שאריה פתח ואמר, אבי, נחום לבבי, היה חבר נשואות, לא מהראשונים שהגיעו, אלא הגיע לאחר כשנה מהקמת נשואות יצחק בגוש. פליט שואה, אחרי השואה, עם חבורה שהייתה נקראת הגרעין היוגוסלבי. אימא שלי הצטרפה למסועות אחריו, והתחיל איזשהו קשר, לא יודעת להגיד כמה, בכל מקרה, כמה הוא היה חם. רוב הקשר ביניהם היה במכתבים שנשלחו מהמצור והגיעו גם מירושלים. אימא שלי נשלחה על ידי מסועות ללמוד בסמינר בבית וגן, לעשות את הכשרתה להיות אשת חינוך. ואחרי זמן קצר של היכרות הם התרחקו אחד מהשני, אמי בירושלים ואבי במסורת יצחק, וקשר המכתבים הוא בעצם כל הקשר ביניהם היה במכתבים. חודש אחרי שהוא חזר לארץ עם אחרוני השבים מהשבי, הם התחתנו בראש חודש ניסן. זאת אומרת, בעצם כל הרומן התפתח במכתבים, אפשר לומר. ואני בחרתי כמה מכתבים, קטעים מתוך כמה מכתבים שאבי כתב לאמי. והמכתב הראשון נכתב, כתוב פה בעזרת השם, מסועות כ"ט בטבת תש"ח, ואומר שבוע, לפי מה שאורה אמרה לי, שבוע אחרי שהילדים הועברו, כשבוע אחרי שהילדים הועברו לירושלים. וברוב המכתבים אבא שלי כותב יחד עם התאריך גם פסוק לפרשת ובא פסוק, זה היה ככה מקובל, אז הוא כותב פרשת למען תהיה תורת השם בפיך. שלום ציפורה היקרה, שלום רב לך. הפעם אגלה לך כי יסוד חשוב ליציבותנו ואיתנותנו הוא הקשר האמיץ בינינו לבין ירושלים. אמנם השיירות באות רק לעתים רחוקות מאוד, ובכל זאת הן מהוות היום את דופק חיינו. אינני חושב כרגע על האספקה שהשיירות מובילות לנו, כי דווקא בימים אלה לא על הלחם לבדו יחיה האדם. כי אם, למשל, על מכתב חמים שמגיע על ידה, ושערכו היום פי 10 מאשר בימים רגילים. למעשה לא חסר לנו ברוך השם דבר, מאחר שהתרגלנו כבר לצמצומים שהיינו מוכרחים להנהיג בכמה שטחים בחיינו, והחיים שוב זורמים במסלולם הרגיל. ובכל זאת, שיירה הגיעה, אלה הן המילים המלהיבות ביותר היום את כל אחד. כשהשיירה באמת מגיעה, קשה לתאר בכתב את הרגעים של חלוקת הדואר. הייתי כבר במצבים שונים, אבי היה בשואה בכל מיני מחנות עבודה, ואף פעם עוד לא זכיתי להרגיש מה שאני מרגיש היום ולהעריכם כהערכתי היום. היום כאילו חלק חשוב מישותנו נמצא בירושלים, והדבר מתבטא בדרכים שונות. אצל אחד בעצבנות, אצל השני בפעילות יתרה, אצל השלישי בדיכאון גמור וכדומה, אבל כמעט שאין חבר שמצליח להשתחרר מהשפעתה לגמרי. אני מדלגת קצת, כן? בדרך כלל יש לראות אצל רבים מהחברים התעוררות ממשית לשיפור מצבנו בכל המובנים. הייתי יכול למסור לך פרטים על התמסרות יוצאת מהכלל, ועניינית עולה בכך הרבה תקוות. כמובן שדווקא הרבה תקוות. שאלת מהם השיעורים בערבים. ראשית כל, קיים שיעור בגמרא. לומדים כל ערב שני. משתתפים אליעזר שטרנברג, קרמי, יהודה פאסט, חיים שטיינברג ואני. שנית, התארגן חוג של 10 חברים ללימוד משניות לזכרו של משה אליהו ז"ל, זה אמי שנפל בשיירת העשרה, חבר מסועות. לומדים כל ערב בחדר הקריאה. השבוע תתקיים באחד הערבים שיחה על היסודות האידיאולוגיים של הקיבוץ הדתי עם משה בר. במוצאי שבת התקיימה אזכרה לזכרו של משה אליהו, איזה
ז"ל. כהקדמה נשאלה שאלה, מדוע דווקא בלימוד חולק העם היהודי את הכבוד האחרון לזכר מתיו, ולא בצורות אחרות, כמו שנהוג אצל העמים? והתשובה, כל עם מקדיש לזכר גיבוריו ומתיו את היקר בעיניו. אצלנו אין דבר יקר מלימוד התורה, ולכן אנו נפרדים מחבר טוב בדברי הלכה. אחר כך ניגשנו ללימוד המשניות הראשונות בברכות. החוג לפרשת השבוע מתקיים, ומאחר שאין לנו שאלונים של השנה, זה שאלונים של נחמה, אנו לומדים מן השאלונים של השנים שעברו, והדבר בכלל לא מפריע. זה המכתב הראשון. רק לציין, זה משה ויינברגר, נכון, שנפל בשיירת העשרה. קרמי זה אחיו שמואל, שגם היה חבר מסורת. אברהם קרמי בישראל. עוד על חיי התרבות במסורת בימי המצור. המכתב הבא הוא מערב ט"ו בשבט לאור לט"ו בשבט תש"ח, והפסוק הנבחר הפעם הוא ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. ציפורה היקרה, שלום רב לך. יש ביכולתי להודיע לך שהיינו שוקדים מאוד בלימודים כל השבוע וגם בשבת. כל ערב התקיים שיעור בגמרא ויש כבר יותר משתתפים בשיעור זה. בשבת לפני הצהריים למדנו עד שעה 2 את השאלון של אשתקד. אחרי הצהריים למד גמרא עד עתה 1. השיעורים רעננים מאוד ונותנים סיפוק רב. חוץ מזה למדנו מנחם גוטמן ואני, שמרנו יחד, 4 פרקים מקוהלת. ובהמשך אותו מכתב, כפי שאת רואה מכל זה, אין אנחנו נחבאים לתוך קנה הרובה. וגם בימים של חיל וכוח, אין אנחנו שוכחים את הרוח. זה המשך לדברים של ישראל. רב תודות לך על השאלונים ששלחת. שוב, נחמה, כן? אמא שלי שלחה לו שאלונים עכשוויים של נחמה. השבוע לא נלמד אם כן את השאלונים של אשתקד. תפילתי, השם יפרוס סוכת שלמה עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. בברכה חמה ולבבית, נחום. לא רק במסורת יצחק למדו את השאלון של נחמה ליבוביץ', יש גם כן רצון בכפר עציון ללמוד את הדברים האלו, וגם להם הייתה הבעיה. ובאמת ככה היה בסופו של דבר, היא הגיעה עם שיירת נבי דניאל עם השאלונים של עכשיו זה עובד מהר, תנסי. טוב,
הציטוט מהמכתב השלישי הוא מתאריך כ"א בשבט, לא הרבה זמן אחרי המכתב הקודם מט"ו בשבט. הפסוק הנבחר הפעם, ועבדתם את השם אלוקיכם וברך את לחמך ואת ממך ונתתי את כל אויביך עליך, או אליך, או עליך עורף, מעט מעט אגרשנו מפניך עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. שלום רב לך ציפורה יקרה, השבוע עובדים רק בבית, מוציאים את השתילים מהמשתלה בכדי להעביר למטה, להעבירם למטה. לנטיעה נצטרך לעשות גיוס בגוש בכדי שהעבודה תהיה מובטחת וגם תיעשה מהר. התלבטנו אם בכלל לנטוע השנה מטה, ולבסוף בכל זאת החלטנו בחיוב, וביטחוננו בהשם שנוכל לשמור עליו ועוד נזכה לאכול מפריו אם ירצה השם. אחרי גמר העבודה אנחנו לומדים מדי יום ביומו. ישנם נושאים מעניינים מאוד בגמרא שאנחנו עוברים עליהם כעת. השבת היה לנו שיעור יפה בפרשת השבוע. כל החברים התפלאו, מאין יש לי שאלון של השנה? עד שגיליתי להם. אחרי הצהריים למדנו גמרא עד בוא השמש וליווינו את המלכה בשירה. ובהמשך אותו מכתב, מה את אומרת לשקט הגדול השורר כבר מספר ימים? במקרה שהם חושבים להפתיע אותנו, לא יצליחו, כי הננו עומדים אכן באמונה שלמה, כי לא ינום ולא ישן שומר ישראל בברכה חמה ולבבית, נחום. לך? נחום. כן. רק נציין, כ"א בשבט, זאת אומרת השקט, זה השקט שהיה אחרי נפילתה של שיירת למד ה' ושהיה בה' בשבט, ואחרי התקופה היה שקט שלא היה צפוי, אפשר להגיד, חשבו שזה יביא לעוד התקפות. הבעיה הזאת אם להמשיך לעבודה בחיי התרבות יחד עם חיי השמירות והעניינים הצבאיים, אלה היו הדברים שהיו צריכים להתמודד איתם באותם הימים. קטע ממכתב בי"ד באדר א'. אנחנו ממשיכים ומתקדמים בלימודנו. ישנם נושאים יפים מאוד, כמו אמצעי זהירות שלא יזיקו השכנים זה לזה, שלא נבוא לידי קלקול ברכושו של השני, אפילו שלא בכוונה, וכדומה. גמרא אנחנו לומדים עד ארוחת הערב. אחרי אוכל עוברים עם כרמי על הפרשה עם רש"י, רמב"ן ואבן עזרא. ובערב אני עוד לומד משהו בשביל עצמי, אם אינני עסוק או לא נמצא בשמירה. השמירה היא כעת נעימה מאוד, כי מזג האוויר השתפר וישנם לילות כה יפים. ברכתי החמה שלוחה לך, נחום. זה רק הקטע האחרון שלנו. הקטע האחרון הוא לא מכתב, אלא דברים שאבי כתב, ושם כנראה שהוא כתב את זה באלון של משואות, הוא קרא לזה נשמת משואות. אני מקריאה קטע ממנו. היכנסו נא לחדר האוכל בשבת אחרי תפילת המנחה, בשעה שהשמש יורדת לטבול בים ושולחת את קרניה האחרונות אלינו, ושבת המלכה עומדת להיפרד מאיתנו. ראו, חברים וחברות יושבים מסביב לשולחנות וכל שירה בפיהם. אתה אחד ושמך אחד ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הקשיבו להשתפכות הנפש בשירה הממלאה את החדר באותה שעה, ותרגישו את הכיסופים של דבקות והתרוממות הנפש שבה. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. בוקעת השירה מעומק הלב, מאחדת את הלבבות ומעלה את הנשמה בכנפיה למקורה הקדוש. אלה הדברים של אחד מלוחמי גוש עציון בתש"ח, ומשקף קצת מהפעילות התרבותית הדתית הרוחנית שהייתה פה. תודה למרים. ברצוני עכשיו לבקש מדני שיושב כאן, דני בשן, שבא הערב ממסורת יצחק. הוא נקרא מדבריו של אביו אליעזר, זכרונו לברכה, שהיה מהמייסדים של משואות כאן בגוש עציון.
ואחרי נפילת הגוש והיציאה לשבי, חזר אליעזר להקים את מסורת יצחק החדשה, והיה שם חבר עד לפטירתו בשיבה טובה לפני כמעט שנתיים. בני, בבקשה. ערב טוב. אני מתרגש מאוד לדבר אחרי מרים. אבותינו היו חברים טובים מאוד, למדו ביחד גמרא לאחר ימי עבודה מפרכים במחצבה, בביצורים ובשמורות הליליות. הם לא ויתרו על הלימוד, ובכך הגשימו למעשה את האידיאל של חיי תורה ועבודה. ביום חמישי לאחר נפילת כפר עציון חפרו ביחד בור וטמנו את ספרי התורה, כשהם לא ידעו בדיוק מה יהיה גורלם הם עצמם. למחרת כשנפלו בשבי ביקשו מהלגיונרים בקשה אחת, להוציא את ספרי התורה. אבא יצא עם ספר התורה בידו לשבי. ספר אחד נמצא עד היום בבית המדרש במסורת יצחק. ערב זה הוא הוקרה למקימי, מתיישבי ולוחמי גוש עציון בתש"ח. מרים לבנה, חברת מסורת יצחק, סיפרה לי אתמול על החיים במצור. כשהיינו במצור הייתה שמירה על כל הגוש. תפסו משלטים בין היישובים, ולכן בתוך הגוש עצמו היה מותר ללכת בין היישובים, מה שקודם לכן לא היינו עושים בלי נשק. נוצר מצב אבסורדי שדווקא כשהתחיל המצור הייתה תחושה של חופש. בערבים התרבות פרחה, כולם השתתפו בהכל, כולם הכינו מסיבות וחוגים ופעילויות, היו שיעורים ושיעורי תורה. זה היה מצב של אבסורד, בחוץ יש מצור, אבל בפנים חיי היום פרחו. אנשים עבדו ולמדו, ברקע הייתה איזושהי תחושה של דאגה, כמובן, אבל החיים עצמם בתוך המצור פרחו באופן אבסורדי. פסח אנדרמן, חבר מסורת יצחק בגוש, שגר היום בתל אביב, ואני זוכה בשנה האחרונה להיות איתו בקשר מאוד קרוב, כתב כך: התרגשות הייתה גדולה בדרך למסורת יצחק שבגוש עציון. הגעתי לרגע שבו הגשמתי את החלום שלי, להיות עובד אדמה בארץ ישראל, לכבוש את השממה, לאחז בקרקע ולהעמיק את שורשנו ביישוב ההר. הוא כותב מעט מאוד על חיי הקהילה. בשעות הפנאי התקיימו חוגים שונים. כל אחד מאיתנו בחר לו את הנושא שעניין אותו, הרוב השתתפו בשיעורי גמרא ותלמוד. מושקה, שהיה בשליחות בקפריסין, כתב את ההתרשמות מהמכתבים. והדבר הראשון שאני מבקש זה את ההנחיה של הרב הרצוג לעבוד בביצורים בשבת. בדמה או בצער אני כותב לכם דברי תנחומים אלה, חזקו ואמצו, כתב את זה אחרי נפילת שיירת העשרה. כי ישועת השם קרובה לבוא, ואתה כל מה שאינכם מוצאים לנחוץ בעניין ההגנה עשו. בנו כל הדרוש ואל תתחשבו בשבת קודשנו. לא רק מותר אלא חובה לעשות, והשם יגן עליכם ויחיש ישועתו. לא קל להם לעבוד בשבת, והם משתדלים לעשות רק את מה שמחוץ, מנסים לשמור על רוחה של השבת ככל שאפשר. תפילת השבת נאמרת בניגון ובנעימה בעמדה ובביצורים. ושני מסקלי האבנים במסלול מחיטה עסוקים בדיון בין רש"י ורמב"ן על הפרשה. מאז עזבו הנשים והילדים את הגוש ותם המשפחתיות עבד, נאחזים כולנו בחיי הרוח. כמו יודעים שאלו ביצורים שחייבים
חשובים לא פחות מאשר העמדות שהם בונים. ברחבי הגוש נערכים שיעורים בזה אחר זה. לימוד משניות ושיעורי גמרא. כל מה שיכול ללמד נותן שיעור ביישוב שלו, כל מי שיכול ללמד נותן שיעור ביישוב שלו וביישוב השכם. לאחר השמירה, כשאין בשביל מה לחזור לבית הריק, חוזרים לבית הכנסת ולחברותה. ממלאים את מצבורי הנפש, זקוקים לתעצומות. כמו שמירם כבר אמרה, גם משקה כותב פה שאל מסורות יצחק כבר מגיעים דפי פרשת השבוע הקבועים של מרחב הלייבוביץ', ולכן הם ממחזרים את אלה של שנה שעברה. יושבים יחד ומבקשים תשובות לשאלותיה המחכימות. בכפר עציון ישנו המנון חדש המושר בלהט חסידי בסעודות השבת. זאת מחמתי בעיניי כי אמרתך חייני. זה דין הליצוני עד מאוד מתורתך לא נתיתי. לימוד התורה הוא הצימוק של הימים הטובים והצוק האיתן בימים הרעים. כשהזמן עובר והמצוקה גדלה הם לומדים כולם כסדר הלכות מלחמה והלכות קידוש השם ומסירות נפש ומתכוננים לגרוע מכל. אבא הגיע למסורת יצחק שבוע וחצי אחרי שמסורת עלתה לקרקע. אבא לא היה בגרעין הוז במקווה ישראל, כי אבא עלה לארץ עם ההורים שלו בשנת 35 לחיפה. גרו בשכנות למשפחת מאיר, שהם קרובי משפחה רחוקים שלנו, ולאבא היה פה בן דוד עזריאל רדו, ואהרון מאיר ועזריאל אמרו לאבא, אין לך ברירה, הוא הקים את סניף בני עקיבא באחוזה, הוא היה מרכז הסניף, אמרו, אין לך ברירה, אתה עכשיו, השלב הבא שלך בהגשמה, זה לבוא למסורות יצחק. ואבא הגיע למסורות, כשלא הייתה מטפלת תינוקות ורחל דיין נאלצה לנסוע להורי צבי דיין לצ'כוסלובקיה, היה לה אח תאום במסורת בשם שלמה גואריה, שאבא שמר איתו לילה לילה אחרי יום עבודה בעין צורים, כי הם היו כבר בני 21 וחברי עין צורים היו רק בני 18. לאבא היה נשק לגלי קורא נוטר בחיפה, והוא הציע לקיבוץ שאחותו התאומה שסיימה בביקור חולים טיפול תינוקות תבוא לטפל בילדים שאך נולדו במסורת יצחק, ולא היה לאיפה לישון. אז אורה מושקוביץ הציע לה את המיטה של מושקה, כי מושקה נסע להיות מדריך במחנות העקורים בקפריסין. ובערב היא קראה לאליעזר שטרנברג לבוא לקרוא את המכתבים של מושקה, והשאר זה כבר סיפור ארוך. אבא כותב, קיבלנו הודעה בשבת בבוקר, תפרוץ שיירת אספקה לגוש עציון בלבד פלוגת הפלמ"ח. כבר חודש לא הגיעה אספקה והשיירה אמורה הייתה להביא מזון גם לפסח. שירה הגיעה מתל אביב בחשאיות גבורה, מנתה 33 מכוניות. אני אדלק פה על הפרטים, אבל אבא מדגיש בעיקר, הייתה תחושה בעיקר בכפר עציון שלא נוצא חיים מהגוש וצריך להתכונן לקידוש השם. אחד הביטויים לכך היה הגעתו למסורת יצחק של חבר כפר ציון, יוסף דמסט, כדי ללמד אותנו הלכות קידוש השם. מכל מקום לא שקענו ביוש, והמשכנו בהכנותינו הצבאיות. לימים תיאר זאת אהרון מאיר במילים האלה. החברים עומדים בניסיון קשה בתנאי חייהם. חיים כאן חיי צבא במלא מובן המילה, אך ללא יציאה לחופשות. אין תלונות או אי שביעות רצון. כל אחד עושה את עבודתו בנאמנות ובהכרה ברורה כאילו שזה מובן מאליו, כך צריך להיות. אף קיימנו פעילות תרבותית, מיכאל חזני הגיע לארצות בפנינו, הרב לוינגר הרצה על עגנון, והיה גם שיעור בספר עזרא. בשבת למדנו את ספר הכוזרי. הרי אני מסיים.
דניאל אופק שהיה חובש בבית החולים בכפר עציון ופינה את הפצועים יחד עם רבקה למדיבי וחברים למסורת יצחק, לימים היה סופר, הוא תיאר את הימים שהיה במקום. רק 6 שבועות עשיתי במסורת יצחק, אך כבר הספקתי ללכד בכסף המקום. בתי המגורים חמודים, אחידי צורה, ולידם גינות נוי עם פרחים בשלל צבעים. עם בוקר אהבתי להתבונן בחברים עולים עם העגלות ויוצאים לעבודת יומם ביער או במסע. אנו הפנמחניקים אהבנו לבוא לבית הכנסת לתפילת קבלת שבת. הצטרפנו לשירה, הרגשנו עצמנו בבית. תודה רבה. תודה רבה לבני, תודה רבה למוריה.